מוצ'קי, מה אתה עושה? גלידה. תאכל עוגיה? לא גלידה. גלידה. זה טעים הגלידה? כן. אתה יודע מי הכין את זה? מי? לא. יוני הכין את זה? מה? מי הכין את העוגיה? יוני. לא. מי הכין אותה? מה? אני בבית. משהו מצפצף. כן, הפסטה מוכנה, אני אלך להוריד אותה מאש. כן. מוצ'קי, אני יכולה ללכת להוריד את הפסטה מאש? אתה יושב פה בלי לזוז? מותר לך להזיז את הפה כשאתה אוכל, טוב? תראה לי איך אתה אוכל. יפה. אתה חמוד? כמה אמא אוהבת אותך? מוצ'קי? כמה אמא אוהבת אותך?